שלום חברים, כאן אורי ואיתי בסרטון רובלוקס חדש. במשחק, אתה יודע איזה משחק? אייל. לא אייל. 99 nights in the forest. אז כן, במשחק שלנו הלכנו לחקור יער סודי ומפחיד שבו 4 ילדים נחטפו. אנחנו להציל את הילדים ולשרוד שם כמה שיותר ימים. למה הוא אמר אייל? יש אייל מפלצתי גדול שעומד על 2 רגליים, מפחיד מאוד, והמון ציידים שינסו לצוד אותנו. התורה, אז האם נשרוד את כל הצעדים עד איזה יום נגיע? הכל נגלה בסרטון של היום. יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, עכשיו אנחנו נכנסים למשחק. היה קצת פשלה, שכחנו להיכנס. הנה כאן אורי קופץ לו כמו קנגרו. אורי קופץ כמו קנגרו. יאללה, אורי הקנגרו, בוא, תמשיך להיות קנגרו. צור לנו. אורי, בוא! נוצר לנו! כנס! אנחנו בינתיים קופצים. מתחילים! המשחק הזה קשה. הגעתי ליום 3, אורי ליום 52. במשתמש המשחק לי הגעתי ליום 56 עם חברים שלי. אם זה היה עם חברים שלי, וואי, היינו מגיעים לימים מטורפים. הנה אורי כאן עם הפנס שלי אין, כי הוא קנה ביהלומים, משהו שנותן לו פנס על ההתחלה. אז יאללה, אנחנו צריכים לחצוב עצים למדורה. אורי, אל תפריע לי. ואז אנחנו לוקחים אותם, שורפים אותם, ואז ככל שהמדורה שלנו גדלה, ככה המפה הייתה גדלה. ואורי לוקח לי את העצים. לקחתי רק 2 עצים. הנה, רואים, נדלקה לנו המדורה כי אורי שם שם עצים. אז אמור להיות איפשהו מדי פעם פחם. כרגע לא מצאנו פחם, אולי בבאר הזאת. הנה הפחם. עכשיו נשים את הפחם במדורה, ופחם מה שהוא עושה, הוא נותן יותר אש למדורה. ראיתם שהיה כתוב עליו 2 אש, כי הוא נותן יותר אש. אז הנה זה היער שלנו, רואים יש שם קוטב צפוני. פחם. אורי מתרחק קצת. עוד פחם. יש כאן גזרים שאנחנו יכולים לאכול, רואים מה אני אוכל גזרים. יש לנו כאן מד רעב. אם המד רעב הזה ייגמר, אנחנו נמות. יש כאן גם זאבים שאפשר להכין בהם. יש כאן גם מיני בקתיים ברזל. מצאתי את הילד. אוקיי, הילד מוחבא במערה מפחידה. אוי לא, הזדמנו עכשיו לזאבים של הילד. ואתה, מה אתה עושה? אתה בורח, נכון? אני בורח מהילד. מצאתי בך עם דגים. כי עכשיו הם זאבים עם כל הרדום של הילד, רודפים אחרי אורי וזה לא טוב. לא רודפים אותך. אורי ניצל. אז בוא נתחיל לשרוד, אורי, לשרוד. לשרוד אנחנו בגלל הפנסים. בינתיים אורי ידוג לנו דגים. לא יודע איפה הוא מצא חכה, אבל הוא דג דגים. כי רואים את הבריכות האלה? אפשר לקחת מאיזשהו בקתה חכה, ואז לדוג דגים, ואז אפשר לאכול את הדגים. לבשל אותם ולאכול אותם, ויש לי פנס ישן ומקולקל. הלילה מתקרב, זה לא נורא. אם האייל המפחיד והגדול בא, אנחנו פשוט מהירים עליו. והוא יברח. אוי, לי יש כאן זאבים. כמה זמן עליי? הנה, עברתי את הזאבים בלי שהם שמו לב אליי. אתה בטוח שזה חכם להסתובב ככה? כן.
כי בדיוק מצאתי בקתה אני בבקתה אני אשאר כאן בלילה. אוי, לא, אין לנו מדורה. איך בא לנו המדורה? אפשר לדוג דגים מהחלון במקרה. בוא ננסה. לא. אני אדוק. לא נצטרך אוכל אז אני אדוג. כי דגים אם מבשלים אותם במדורה אז אין כיף. בואו נחכה. בינתיים הדגים הם לא כל כך רוצים או, אותי. הנה, אחד רוצה אותי. אבל זה דג קשה. הנה. הנה. מה שעושים עכשיו צריך שהקו האדום. הנה תפסתי דג. לי אין מקום בשק, אז אם אני נדאג דגים על זה, את יכולה ככה? הלילה אני לא, שם... כי לי יש מקום אחד. חברים, נראה לי אני מצאתי קבוצת אוהלים. מה אתם אומרים? נחקור את זה. כן, בוא נחקור את אוי. חוזרים למחנה. רגע, קודם כל מצאתי איזה מגרש. אני לוקח את הכדור. כדורסל. טבע, בוא נראה מה יש פה. אוקיי, אורי יש זאב, אל תתקרב אליו. אם מתקרבים, יש לי מציל חיים. זה טוב מאוד. מצאתי גם חצים לרובה. אורי קרא את הדג הזה. זאבי, מה נשמע? אוקיי, עכשיו נלך לאוהלים שראיתי איפשהו. הנה, שם. אני הייתי שם. נלך לבדוק מה יש שם. איפה ואז נחזור לטפל במדורה במחנה. איפה המחנה? אני לא רואה את הזמן. מצאתי. כי המחנה קרוב. אוקיי, אני בוא הבאתי נפתח את רק בשביל התקווה. סתם. יש לי אקסטרה שק. המפה גדלה. מבשל את הדג הטרי שלי. אורי אוהד לטנטורה לרמה 3. כן, לרמה 3, לא רמה 2. אם רואים, המדורה לבל 3, רמה 3. דג שלי, אכלתי. אני דג מהיר. וואי, אני עדיין צריך אוכל. אוי לי. לא דגתי מהבשל הזה. אני הולך לאכול קצת גזרים, פירות, לחקור את המפה. הנה הילדות. הנה, רואים את הגבעה הזאת שם מחביאים את הילד. אנחנו רק כמה זמן במשחק ומצאנו חכה. חכה זה לא נדיר. אבל הבקתה הייתה נדירה. הבקתה גם לא נדירה. אפילו לא, היא בכלל לא נדירה. אני הולכת להדריק את השק שלי. לקחתי רגל שלנו. שקים של דרג. הוא היה ממש גדול, מצאתי כאן חכה. הנה, אני בטוח שאני אמצא דברים יותר טובים. אמרתי לך כמה, מצאתי בריכה, לא חכה. אוקיי, בוא נראה, לא מצאתי בינתיים שום דבר מעניין חוץ מהמון חתיכות ברזל. אני מצאתי אוהל 2. כי הלילה אני צריך לשים לב ששום אייל לא יבוא אליי. אם כן זה יהיה בעייתי. מצאתי תיבה יותר משודרקת. אנחנו לא רוצים שהאייל יבוא אלינו. אני רצה פה. גם אני מזיינת רבה.
אני לא רואה את היד בינתיים. למה קפוץ עליי מאחור הזה? לא, לא קפוץ עליי זה. חדשות טובות מצאתי רק משהו אחד. פרחים אפשר לקחת אותם, ואז יש כפייה שמוכרת פירות כאלה, אז אפשר לקנות מהם הפירות. זה עולה 20 פרחים. כן, נזהר מהזה, ואנחנו לא רוצים שזה יבוא אלינו בלילה. בינתיים לא מצאתי את האייל, זה טוב. איתי, תבוא הביתה ותראה מי קרא לאורי. רגע. בינתיים לא מצאנו את האייל. הנה, מצאתי את הקוטב הצפוני. אני אנסה למצוא כאן. אני יודע שיש כאן תיבת קוטב שיש בה נשקים טובים. אני אנסה לחפש את זה כאן, אולי במקום הזה. פה זה רוצה דברים שקשורים. כאן זה החנות שלג. איפה יש לנו כאן תיבה, אורי? לא יודע, אבל כן, שם. תראו, זה מד הקור שלי. כשרושם יותר מדי זמן, נפת. אתה קופא איתי, רוץ, ברח, איתי, אתה קופא שם. מה, לא, זה לא עושה לי כלום. אוקיי, יש כאן זאבי קוטב, אני אתקל בהם. רק רוצה לבדוק אם יש כאן תיבה. מי שלא יודע אם אפשר לקנות כאן מהחנות שנכנסתי לאשראיתם. אם אפשר לקנות דברים שיעזרו לכם להיות יותר זמן בקוטב. מי שלא יודע להיות בקוטב זה מוריד לכם את הרעב. הייתי קצת הרבה אז אני קצת רעב. מצאתי תיבה רמה 2. אורי מה תמיד יש? אורי זוז, אני. בואו נפתח אותה, נראה מה אני אקבל. וואלה. אוקיי, בואו ניקח מכאן את הברזלים. מצאתי איזה מחסן, בואו נבדוק מה יש פה. זה מחסן הדברים של ילדים קטנים. אוקיי. עכשיו יש לנו שריון שאם מתקיפים אותנו יראה לנו פחות חיים. איתי, אני הולך. יש כאן גם שריון ברזל שבחיים לא אני מצאתי. הולך להציל את הילד. טוב, אורי משום מה החליט שזה זמן טוב להציל את הילד, אני חושב שלא. לא נראה לי עם רובה אחד הוא יצליח. אני מביא את הזאבים האלה. עוברים לשמה. הבאתי זאב לא קשור בכלל. אוקיי, בוא נראה מה הבאנו. בוא נשים את כל מה שכאן ולמד תחינה. יש כאן דברים שמתחילים משום. איתי, אני צריך עזרה, למה אתה לא עוזר לי בילד? למה אני לא יכול לקחת את הפחם הזה? הנה, שמתי אותו במדורה. כל השאר זה לתחינה, למה זה לא נטחן? חוץ מהפחם הזה, זה לא פחם, מה? איתי, אני נהרגתי. למה? אבל אין איך. יש שם זאבים. לא. הרגת את כולם. לא. אז אני לא יכול להציל אותך. לא, אבל יש לה זאב והוא רחוק, שמני שהוא לא יעבוד לך. טוב, אורית, נראה לי הגיע הזמן לסיים עם הסרטון של היום. אל תשכחו לתת לייק לסרטון, להירשם לערוץ ב-500 מנויים. תזכרו, אנחנו הולכים לשחק איתכם במשחק שאתם תבחרו.
ואנחנו הולכים לחלק לכם בריינטים שווים בסטיל בריינות. אז יאללה, ביי. תרשמו לערוץ כמובן לפני שהסרטון הבא. ביי.